שבת שלום לכל בני החבורה. קוראים לי יאיר מימרן, אני מגבעת זאב. אני רוצה לדבר על שתי נקודות בפרשה. הפרשה הראשונה שפותחת את הפרשה שלנו וממשיכה בעצם את רצף גם בשבת שעברה, זה החלומות של פרעה. אבל אני לא רוצה לדבר ספציפית על החלומות של פרעה, כמו שאני רוצה לדבר על חלום. החלום הוא מה שאנחנו עוברים במהלך היום, ואנחנו, המוח שלנו מאבד אותם, ואתה מודע, דברים צפים, ובעצם אנחנו חווים בלילה, המוח שלנו חווה איזשהו עיבוד בלילה לכל הרגשות והמחשבות והטרדות שלנו. עכשיו, זה מעשה פסוק מפורש, אנת מלכה, רעיונך על משכבך, סליקו, כן, כאשר, זה בדניאל, כאשר המלך חולם חלום, זה כל המחשבות וכל הרעיונות עולים למעלה, ובעצם צפים ומקבלים עיבוד. עכשיו אנחנו יודעים שחלומות של אנשים רגילים, רבותינו מלמדים אותנו שזה אחד מ-60 מנבואה. אנשי התנ"ך, יוסף הצדיק, דניאל, ולהבדיל גם אצל המלכים, פרעה, נבוכדנצר, בלשצר, כל אלה, החלומות שלהם זה אולי אפשר להגיד אפילו יותר מ-60 מנבואה. למה? אם החלומות שלנו הם בעצם עיבוד של הדעה שלנו, שאנחנו, מה אנחנו פוגשים, מה אנחנו חושבים, מה אנחנו לומדים, במהלך היום, במהלך תקופת החיים, ופתאום זה איזשהו הסתנכרנות, איזשהו עיבוד שכל הדברים נאבדים ועולים לפנינו בחלום, אז לב מלכים ושרים ביד השם, אנשים גדולים, שהדעה שלהם היא גדולה ומקיפה, ודואגים לענייני העולם, ודואגים להרבה יותר מהחיים הפרטיים שלנו, אלא מלך צריך לדאוג, כן, אין חלל כחללה של רשות, כן, שהמלכות היא הדאגה שלה היא אינסופית, המחשבות שלהם הן דואגות לאין ספור פרטים, אז הדעה שלהם והקדוש ברוך הוא, הדעה שלהם היא רחבה מאוד, ולכן החלומות שלהם הרבה יותר נבואים, אפשר להגיד. וזה מה שקורה אצל פרעה, וזה גם מה שקרה חומר קורה אצל יוסף הצדיק, שזה חלומות שהם ממש נבואים. אז זו הנקודה הראשונה שרציתי. הנקודה השנייה זה הערבות ההדדית שקורית בין האחים בפרשה הזו. אחרי שהאחים חוזרים ממצרים ומשאירים את שמעון בבור, בגלות, כן? אז הם מבקשים את, אז רוצים להביא את בנימין. כמובן שיעקב אינו לא נותן להם ולא מוותר להם. למה? כי מה זאת אומרת? אתם לוקחים את בנימין, אז זהו, קרב הסון השליחו, ואותם את סבתי ביגון שאולה. כל החיים שלי ילכו לאבדון. אז יש שני ניסיונות. אחד של ראובן. אומר ראובן, אם אני לא אשיב את בנימין, אז את שני בני תמיד. יעקב אינו אפילו לא מתייחס לזה. אבל אז מגיע יהודה. ויאמר יהודה אל ישראל אביו, שלחה הנער איתי ונקומה ונלך ונחיה ולא נמות, גם אנחנו, גם אתה, גם תפנו. אז הוא אומר, אנוכי יערבנו, מידי תבקשנו, אם לא אביא אותי אליך והצגתיו לפניך, וחטאתי לך כל הימים. עכשיו, למה זה משכנע את יעקב אבינו לשלוח? אני חושב משתי סיבות. הראשונה, שיש פה באמת ערבות, יש פה אני יערבנו, מידי תבקשנו, אני אהיה שותף, אני לוקח אחריות, לא, אין איזשהו עונש שתטיל עליי, כן? מה זה יעזור שאת שני בני תמיד, מה, אני אגדיל את השכול? אומר יהודה, לא, אנחנו, אני אערוב לו, אני אדאג לו. אבל יותר מזה, מה לכאורה משותף בין יהודה ליעקב אבינו? בפרשה שעברה, יהודה מאבד שני בנים, וגם יעקב אבינו לכאורה איבד בן. עכשיו, יעקב אבינו מפחד לאבד עוד בן. אומר לו יהודה, אתה מפחד לשחול שני בנים? אני כבר שחלתי, אני את הכאב הזה מכיר. אנוכי הערבנו, מידי תבקשנו, אני לא אתן לך לחוות את הכאב הזה ואת הצער הזה. ובזכות הערבות ההדדית הזאת, אז יעקב אבינו משתכנע, כן? ויאמר אליהם ישראל אביהם, אם כן, איפה זאת עשו? קחו מזמרת הארץ וכו', כן? והוא משתכנע לתת את בנימין בידיו של יהודה. ובאמת אנחנו רואים שהערבות ההדדית הזאת, אנוכי הערבנו, מידי תבקשנו, זה ממשיך לאורך כל הדורות, גם כאשר הממלכות מתפצלות, וגם כאשר המסע יוצא לגלות, יהודה ובנימין דבוקים אחד בשני. אז שנזכה בעזרת השם ולערבות ההדדית הזאת, ואיש את רעהו יעזור ולאחיו יאמר חזק, חנוכה שמח ושבת שלום.